מי מסנבר? זה? מספר לי. בוא נראה. אתה יכול לזה כיווני. כן, אין בעיה. בסדר. מה? אני נהייתי כהראייה. אני מפתח איזה משהו. הילדים שלי כבר יוולדו עם איזה יכולת להסתכל ישירות על השמש. ערב טוב, חברות וחברים, איזה זכות להיפגש. ואנחנו ככה דוהרים לנו על חודש אלול. כל אחד עם סוג הדהרה שיש לו. אני דואר בצורה של לשבת. אני מדמיין שהעולם זז. מה שרציתי לגעת הערב זה היכולת שלנו להרגיש. זאת אומרת, זה מתנה מאוד מאוד גדולה להרגיש, ודווקא אני אומר להרגיש כי הרבה פעמים דווקא כשאני אדם רגיש, אני לא מרגיש באמת את מה שקורה. זאת אומרת, אני מרגיש המון דברים, אבל שום דבר מהדברים שאני מרגיש, הם לא קשורים בעצם למה שקורה. והבקשה העמוקה זה להרגיש את מה שקורה. כן, את המציאות אפילו. כן, במובן הכי... איזה צדיק אתה, אשריך. כן, להרגיש. זה מתנה גדולה, וזה לא מובן מאליו, כי זה משהו שהוא לא נגיש, העניין של להרגיש. אנחנו מכירים שאנחנו תוקעים בשופר בחודש אלול, ויש סימן לדבר, ככה חז"ל אומרים, אורו ישנים מתרדמתכם. זה ככה סימן לרמז של התקיעה בשופר בכלל. העוצמה של השופר היא אמורה לעורר. התקיעה שקורית בימי אלול היא יותר תקיעה של מנהג. התקיעה שקורית בראש השנה זה תקיעה ברמה אחרת כבר, היא תקיעה של מצווה. ואחד מהעניינים של השופר הוא לעורר משהו שהוא בעצם בתרדמה. אחד מהמקומות שהוא בא לעורר אותי זה לעורר לי את הרגשות. פלא גדול. פשוט לעורר לי את הרגשות. זה עמוק מאוד, כיוון שהרגשות שלי הם בתרדמת. כשהם בתרדמת זה לא שאני לא מרגיש, אני מרגיש קצת כמו בחלימה. אני מרגיש, אבל אני באיזה ניתוק מסוים ממה שקורה. הניתוק הזה הוא מה שגורם לגבר ואישה להתגרש הרבה פעמים. לא עלינו ולא על אף אחד. אותיות להתרגש. כן. כן. וזה גם כן מה שגורם להרבה הרבה הרבה כאב שיש לי, שכשאני מסתכל בעצם על המציאות, רגע אחד בעיניים שרואות את המציאות, אז אני אומר, וואו, אני בסערת רגשות, והיא לא קשורה בכלל למה שקורה. לא קשורה. זאת אומרת, אני יכול ממש לאכול סרט על בן אדם בלי שיהיה לו מושג מהדבר הזה. הוא יגיד לי, אחרי כמה שעות, שלום. יגיד לו, שלום, אה? ברגע שהוא יראה את המבט, הוא כבר יבין שנאכל פה סרט. אתה יודע כמה כף זכות עשיתי עליך? על מה? על מה כף זכות? השם יתברך, הצילנו מה. ו...
בעצם אני יכול להיות בסערת רגשות, אבל לא להרגיש. זה מאוד מאוד מוזר, אבל זה קורה. ויש לי את הבקשה הגדולה להתעורר, ממש להתעורר. אנחנו מברכים בראש השנה, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו בצורתיו וציוונו לשמוע קול שופר. אנחנו רוצים לשמוע את הדבר הנכון, כי בעצם אני שומע כל הזמן דברים שהם לא נכונים, לא רלוונטיים, הם מוציאים אותי מדעתי, הם מזכירים לי דברים שבכלל לא קשורים לכאן ועכשיו, אלא לדברים שהיו לפני 10, 20, 30, 50 שנה. ומהם אני נורא נורא מתרגש, אבל אני לא מצליח להרגיש את מה שקורה כאן עכשיו. פלא גדול. אני בעצם יכול למצוא את עצמי בהיעדר נוכחות, ולהתלהב מדברים, להתאכזב מדברים, וכל זה בגדר של תרדמה, של שינה. בעצם מה שגורם לי להרגיש את הרגש שהוא לא קשור למציאות, זה חומרים מהלחישים שאנחנו משתמשים בהם בצורה לא מודעת כל הזמן. החומרים המהלחישים האלה יכולים להיות לרגשות. למשל, אני יכול למצוא את עצמי מבזבז המון אנרגיה להיות קורבן. המון אנרגיה לדבר הזה. קורבן. פשוט קורבן. שלום עליכם. קורבן של המציאות. קורבן של ההורים שלי. קורבן של איזה בן אדם. קורבן של הקדוש ברוך הוא אפילו. אני אומר לו, שמע, אתה לא בסדר אתה. או שאני מוצא את עצמי מתרגש מלחצים או ממחשבות תורדניות שהן לא מפסיקות בעצם לסובב אותי. שעל זה רמז דוד המלך, כל גויים סובבוני. דיבר על מחשבות שפשוט אובססיביות שלא עוזבות. בשם השם כי המילם. זאת אומרת, אני יכול להתמודד מולם. המילם לשון אלמות, אני אוכל פתאום להפוך אותם, להפסיק את הרעש הזה, כשאני נוגע בשם השם, זאת אומרת במהות, נקודת המהות. כשאני שומע פתאום בקול שופר, שומע קול שופר, כשאני יוצא ממצב של להרגיש את מה שהיה, ללהרגיש את מה שקורה עכשיו. אני בורח עם עולם הרגשות שלי לכל מיני מקומות, וגם עם עולם המחשבות שלי לכל מיני מקומות, וכל אלו הם חומרים מהלחישים, מחשבות מהלחישות כאב, רגשות מהלחישות כאב. קשה לי להרגיש את מה שקורה בהווה, כיוון שנראה לי שההווה הוא הכי כואב. זה נראה לי ההארדקור של החיים. המוכר והידוע תמיד נראה לי פחות כואב, אף על פי שהוא יכול להיות הרבה יותר כואב. אני יכול להיות בסבל עצום, אבל הפחד הגדול שלי להרגיש את מה שקורה עכשיו, זה פחד שיותר גדול מלהרגיש כאב גדול שהיה לי בעבר. חלק מהסיבות שאני מרגיש כל הזמן את מה שהיה לי בעבר, זה כי אני חושש להרגיש את מה שקורה עכשיו. אני חושש לעשות בעצם עדכון של המערכת, של מה קורה עכשיו איתי, מה קורה עכשיו בינינו. אני יכול למצוא את זה במערכות יחסים, ביני לבין המשפחה שלי, שוב פעם להיות באותו סיטואציה. שוב פעם להיות באותה מערכת. במערכות יחסים של משפחה, זה פלא גדול, כי בכל זאת משפחה טובה יותר, או טובה עוד יותר, או ממש טובה. אחד מהדברים המורכבים במשפחה, זה עדכון הזמן. כן. זאת אומרת, להתקן את זה שדברים השתנו, שאתה כבר לא בן 12. אחד מהסימנים האלה זה הכינויים שממשיכים לקרוא לך עם לה בסוף. מוישה לה, יעקב לה, שרה לה. והפעם
הפחד הגדול זה בעצם להרגיש את מה שקורה עכשיו, כיוון שמה שקורה עכשיו הוא אין שם האדמה. הוא מפגיש אותי בלי יסוד של אדמה. ולכן אני מאלחש את עצמי כל הזמן בחומרים של מחשבות, של תפיסות על החיים, של רגשות על החיים. וזאת ההתמודדות הגדולה שאני יכול למצוא בתוך עצמי, שגורמת לי לא להיחשף למה שקורה במציאות. אני צונח בתוך עצמי, אני צולל לתוך עולמות פנימיים שבהם אני יכול להיות ממורמר על המציאות, בכאב על המציאות, או אפילו הזכרנו את זה לפני כמה שיעורים, גם על רצונות שאני רוצה להשיג דברים, להתקדם, לגדול, לצמוח, גם זה בעצם הרגשות נורא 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 חזקות, שהן בעצם בסופו של דבר גורמות לי רוב היום לא להיות במקום שאני נמצא בו. פשוט לא נמצא שם, באותו מקום. מה? שאלה נפלאה. למה שמרמור זה יהיה חומר מאלחש? למה קורבניות זה חומר מאלחש? כיוון שכשאני קורבן ואני ממורמר, אז יש לי בעצם את ה... יש לי מה לעשות, אני בעצם ממלא את כל הלב שלי במשהו, במקום למלא אותו במה שקורה. כן, אני בעצם יש לי את כל ההצדקות להיות עכשיו ממורמר. בן אדם באמת עשה לי משהו נורא מעצבן. זה יכול לגרום לי ממש לרתוח מבפנים. זה יכול לגרום לי גם ממש להיות בלהבין שהדברים פשוט לא בסדר, שהבן אדם הזה הוא פשוט לא בסדר. זאת אומרת, אני יכול להסתובב עם התחושה הזאת שהבן אדם הזה פשוט לא בסדר הרבה מאוד זמן. כשאני אפגוש חבר אמיתי, אני אתפוס אותו לשיחה, ואני אגיד לו, אתה יודע שהבן אדם הזה הוא פשוט לא בסדר. הוא יגיד לי, בטח, זה הגיוני מה שאתה אומר. לכן אני ככה, ממורמר. בגלל שהוא לא בסדר. אתה צודק, יש לך את כל הסיבות להיות ממורמר. אז תמשיך ככה. שבוע הבא אולי גם כן ניפגש, נוכל לדבר על זה גם כן. הוא יחכה לנו הבן אדם הזה שלא בסדר. הוא ימשיך לעשות את תפקידו נאמנה ולהיות לא בסדר. ואנחנו נתמרמר עליו. ואז בעצם זה יוצר, יש לי את כל הסיבה באמת להתמרמר על זה שהבן אדם לא בסדר, אבל מה שנמנע ממני זה הזכות להרגיש. מנעתי מעצמי את הזכות להרגיש. אנחנו פה באמת לא בתוך העניין של מה בסדר ומה לא בסדר, כי זה גם בסדר להיות ממורמר. וגם יש לי באמת את כל ההצדקה לדבר הזה. אבל עם כל זה שיש לי את כל ההצדקה לדבר הזה, אני מפספס משהו מאוד מאוד משמעותי. אני מפספס את היכולת להרגיש את מה שקורה היום. זה פלא מאוד מאוד גדול. ברגע שאני מסכים להרגיש את מה שקורה היום, אז דברים חדשים מתחילים לקרות בחיים שלי. זאת אומרת, אני מזהה מקומות של מרמור, ואני לא מסכים להישאר בהם. כי המרמור הוא בעצם לא רק עוסק במה שאמר אתמול, הוא גם עוסק במה שאמר שלשום ולפני שלשום. זה מרמור, מורמור, מורמור, ככה. הרבה מרמורים. הכל מר מוסיף עוד ברירות כזאת שמעוררת לי. אני כבר מתרגל לזה. אני יכול לחיות ככה. אני יכול לחיות מריר, קורבני, מקופח. והחיים, הזכרנו איזה כמה וכמה פעמים שהחיים, יש להם את היכולת המדהימה לתת לי כל הזמן לאשר לי את מה שאני מרגיש. זאת אומרת, אני אומר, העולם הזה הוא עולם שאני מקופח בו, והמציאות אומרת לי, נכון, אתה באמת מקופח, מסכן. כדי לשנות את המעגל שנכנסתי אליו, המעגל הוא מעגל של שינה, שאני בתוך השינה הזאת אוכל את הסרטים שלי עם עצמי, ונמצא בתוך הכאב של עצמי, זה כאב אמיתי, זה לא כאב שאני לא ממציא אותו, אני באמת חי אותו, אני באמת באמת כואב, אבל הכאב הזה הוא לא מגדיל אותי, הוא לא מקדם אותי והוא לא מפגיש אותי
עם המציאות. כל הרגשה שלא מפגישה אותי מהמציאות, זו הרגשה שהיא לא עירה, שהיא מהלחשת. היא בעצם הרגשה לא עירה. אפילו יש לי את כל הלגיטימציה להיות, ואני אומר משהו כואב, כי יש לנו לגיטימציה לכאוב, יש לנו את הלגיטימציה הזאת, אבל חז"ל מדברים על מציאות של אבל. הם אומרים, אבל זה אחלה דבר. כשבן אדם לא עלינו נפטר, אתה תתאבל עליו. אתה חייב לעבור אבל. יש זמן לבכי, יש זמן לזיכרונות, אבל יש זמן להפסיק את זה. זאת אומרת, מגיע הזמן שהאבל הזה, אתה כבר לא יכול להמשיך איתו יותר. כי ברגע שאתה ממשיך אותו, אתה כבר ממשיך את המוות. אתה כבר לא חי. היכולת שלי בעצם להרגיש את מה שקורה היום, היא יכולת מופלאה, כי היא הסכמה לפגוש את החיים, היא הסכמה לחיות. כל עוד אני עוד לא שמה, אני עוד לא מסכים לחיות. וזה גם בסדר, זה גם תקופות שבהם אני אומר, אני עדיין אין לי כוחות, אין לי כוח לזה, אבל אני עוזר את הכוח. יש, לכל אחד מאיתנו יש לו את הנקודה שאיתה הוא מתמודד, נקודת התרדמה שלו. יש אחד שאצלו זה התבטא בצורה של להיות מקופח, יש אחד שהתבטא אצלו בצורה של להיות קורבן, או ממורמר, או כעסן, או רודף צדק. מופיע בתוכניות רדיו, ומתלונן על זה שמעץ לא עושים את העבודה כמו שצריך. והם באמת לא עושים את העבודה כמו שצריך. יש לו את כל הסיבות להתקשר לתוכנית רדיו הזאת עכשיו ולהתרגש מזה, ואולי אפילו לחטוף איזה בעיה בגוף בגלל הדבר הזה. הלב כבר לא יכול לעמוד ברגשות הכואבות האלה, אבל זה לא להרגיש את המציאות, את מה שקורה כאן בחיים. ויש לנו בקשה עמוקה בראש השנה, אנחנו מבקשים את זה בעומק הלב, אנחנו רואים כותבנו בספר החיים. אנחנו רוצים להיות חיים. איזה מתנה זה להיות חיים. פלא גדול. יש אחד שאותו יתפוס המאלחש במקום של תפיסות חיים, כל מיני עובדות על החיים, איך החיים אמורים להיראות. בחיים גבר אמור להיות ככה, אישה אמורה להיות ככה. ילד נורמלי אמור לראות ככה. איש נורמלי אמור לראות ככה. זוגיות נורמלית אמורה לראות ככה. זה גם חומר שמאלחש אותי מלהצליח. איך לחיות. כשתפיסת החיים שלי מכתיבה לי איך אני צריך לחיות, אז אני לא חי. זה דיבור קשה מאוד. אנחנו מכירים מספרי החסידות שהמוח שליט על הלב. אבל צריך לתרגם את הדיבור הזה למקומנו, כיוון שאם אני נותן למוח להיות דיקטטור על הלב, או על מערכת הגוף, אז הלב ומערכת הגוף מתחילים לאט לאט להיות מאולחשים. הם מאבדים את המתנה שהם באים לתת למחשבות שלי. זה כלל מאוד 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 גדול, שהזכרנו אותו בשם הבעל שם טוב, שלעולם הקטן מלמד את הגדול, ולא הגדול מלמד את הקטן. פלא גדול. באופן, אם הגדול מפתח מודעות, אז הוא מתחיל ללמוד את הקטן. אם המוח מפתח מודעות, הוא מתחיל ללמוד את הגוף שלו, מתחיל ללמוד את הרגשות שלו, ולא להטיף לרגשות שלו ולהטיף לגוף איך צריך לחיות כל הזמן. במידה והמוח ילמד את הרגשות ואת הגוף שלו, מה שיקרה זה שהגוף והרגשות, הם יקבלו מהמוח באופן טבעי. במידה ואבא ילמד את הילדים שלו, אמא תלמד את הילדים שלה, אז הילדים ילמדו את האבא ואת האמא באופן טבעי. הם ייקחו את מה שטוב בהם, הם לא ישאירו אותו. אבל הם ילמדו הרבה מאוד דברים.
הגוף מלמד אותי המון עובדות, שעם התפיסת חיים שלי הייתי בטוח שהדברים צריכים להיות ככה. אני בטוח שהדברים צריכים להיות ככה. אבל הגוף שלי אומר לי, שמע, זה אחלה תיאוריה, אבל היא לא מזיזה אותי מהמיטה. היא לא גורמת לי לקום. שמע, צריך להיות ב-5 בבוקר על הרגליים, הגוף יסתכל ואומר, תגיד, מה, אתה צוחק עליי? זה נראה כמו טירונות, אתה עושה לי. ככה הגוף שלי מדבר איתי. משימות גדולות, אמונות חזקות, דברים נוקשים שהם בעצם נמצאים על המערכת, הם שוב פעם גורמים להלחש את הרגשות. ברגע שהרגשות חוזרות להיות על זה, חוזרות להיות בנוכחות, אז מה שקורה זה שהגוף הוא מתווה את הדרך. כשהגוף מתווה את הדרך, הוא לא ייקח אותי למקומות של הפקרות או למקומות... הוא מודע טוב מאוד לזה שיש איתו מוח ויש איתו מצפן ויש איתו את הרצונות, אבל זה יהיה שיתוף פעולה. יש כל מיני חוויות במהלך היום שאנחנו עוברים. אני מאוד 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 מאמין בחוויה הזאת. לדוגמה, בן אדם שמאוד מאוד מאוד מאמין בלחלק סלי מזון לנזקקים, איזה דבר נפלא. מי יגיד לך על זה משהו? תגיד, אתה עסוק, אני מחלק סלי מזון לנזקקים. מה יגידו לך על כזה דבר? זה דבר מדהים. אבל מה קורה עם כל הגוף שלך? הוא לא שמה. מה קורה אם אתה עושה את זה מתוך אשמה, מתוך ריצוי, מתוך דברים שעשית, בגלל שעשית את זה לפני 5 שנים, ואתה מפחד להפסיק משהו שהתחלת לפני 5 שנים, אז תעשה אותו עוד 25 שנים. כן. את זה אני לא אוכל לדעת אם אני מאלחש את הרגשות שלי, בשם האמונות שלי, התפיסות שלי. האשמה שלי כל כך חזקה שאני לא אוכל לשמוע מה אני מרגיש אפילו. אני כל הזמן אתרץ את זה שהכל יהיה בסדר והכל נראה בסדר, כיוון שאני מפחד להתמודד מול האשמה הגדולה. עשיתי איזה מעשה טוב ביום שישי, פעם, פעמיים, 3 פעמים. נעשה לי כנדר ואני עושה אותה עכשיו כל החיים. על הגוף, איזה נשמת. אז אתה שואלת, אני אומר את זה במיקרופון, שאלה טובה, קצת מפחיד לסמוך על הגוף. נכון, גם מפחיד להיחשף לרגשות שלנו, מאוד. זה חומר מפחיד, אבל אם אני נחשף לגוף, זה לא אומר שאני הולך איתו עם הגוף בעיניים עצומות, אני אומר, אתה יודע מה? אני עכשיו אף על הגוף שלי. אלא אני לומד להכיר אותו. זאת אומרת, אני חי איתו, יש לנו איזו שותפות מסוימת. והשותפות הזאת היא כרגע כבר תקופה ארוכה שהיא לא שותפות. דיברנו על, מקודם על מצב שהרגשות שלי, הן עוטפות את הרגשות שאני, מאלחשות את הרגשות שמאפשרות לי להרגיש את מה שקורה, ודיברנו על מצב שהמחשבות שלי מאלחשות את הרגשות. אז כשהמחשבות שלי הן דיקטטורים של הרגש, של הגוף שלי, זה לא מצב של שותפות, זה מצב של דיקטטורה. יש תקופות ארוכות שבן אדם עושה מסעות כדי פשוט להכיר את הגוף שלו מחדש, כי הוא נפגע. כי הוא נפגע בעצם, לא נפגע בהכרח ממשהו אלים, יכול להיות דרך אגב גם, כי עצם העבודה הזאת היא אלימה. זאת אומרת שכשבן אדם, כשאני לא קשור לרגשות שלי ולגוף שלי, גם חס ושלום, הגוף שלי והרגשות שלי הופכים להיות הפקר. כי כמו שאני פוגע בהם, ו... זה לא מזעזע אותי, אז גם בן אדם אחר חס ושלום יכול לפגוע בהם, וזה לא יזעזע אותי, רק רטרואקטיבית, לא בזמן. זה מצער אותי מאוד, אבל זה יכול לקרות. זאת אומרת, הנקודה היא ללמד אמפתיה על הרגשות, ללמוד להכיר אותם, וזה לא אומר שאני צריך לעשות את כל מה שהרגשות שלי אומרים, אבל זה כן אומר שאני
רוצה לשמוע אותם, כמו המצווה של ראש השנה, לשמוע כל שופר. זאת אומרת, להצליח לשמוע את הקול של מה שקורה כאן עכשיו. נכון, לגמרי, לגמרי. כן, אני אחזור על מה שהוא אמר, שהנקודה היא להצליח לקחת את מה שאני מרגיש וממש לדבר אותו. לא דווקא לדבר אותו עם בן אדם אחר, אם אתה יכול לדבר אותו עם בן אדם אחר זה נפלא, אבל גם לעצמך. מה? אם הוא חבר של אמפתיה, אתה יכול לדבר איתו, לגמרי. אבל אם לא, אפילו אני יכול להיות חבר של עצמי, של אמפתיה, של אם אני יכול להגיד לעצמי את מה שאני מרגיש, פשוט לחזור על זה במילים. כן? כי הרבה פעמים בעצם אנחנו עושים קיצורי דרך. אני מאוד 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 רוצה שיהיה הרמוניה. אני עכשיו מגיע למשפחה, ואני נורא רוצה שהמשפחה תהיה מרוצה ממני ואוהבת אותי, כי על זה תלוי בעצם כל בסיס החיים שלי. על זה שהם יאהבו אותי ויגידו לי שאני בסדר ושאני חמוד. כי אני... רק זה מה שאני צריך, מה צריך הבן אדם? ואני מתעלם מהעובדה שכל המפגש הוא עקום לחלוטין. אבל הגוף שלי לא מתעלם מהעובדה הזאת, אבל אני מתעלם מהגוף שלי. ולכן מה שהעצה שגל אמר, עצה מאוד נכונה, שאם אני אצליח להגיד את מה שהגוף שלי מרגיש במילים, זה התחלה של ללמוד להרגיש את מה שקורה. זאת אומרת, אני לא מנסה להרגיש מצד המרמור, אלא אני מנסה לתאר את מה שקורה. זה תרגול מאוד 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 חזק. זה ממש תרגול ללמוד להרגיש את מה שקורה, לעבור את מסך המחשבה וגם לעבור את מסך העלבון, הכאב, המרמור. פלא גדול. אשתי סיפרה לי על איזה חכמה, גויה קדושה, שהייתה באיזה הרצאה, ואיזה מישהו זרק לה איזה דיבור, זרק לה מבין הקהל איזה דיבור, צעק לה, את מכוערת. כן, באמצע הרצאה עם אלפי אנשים. היא ירדה מהבמה, אמרה לו, מה אמרת? אומר לה, אמרתי שאת מכוערת. למה אתה חושב שאני מכוערת? והיא נותנת לו את המיקרופון, יש לך משקפיים ישנות, ואבות נורא. יש עוד משהו שאתה רוצה להגיד לי? את לא מחליפה את הבגדים שלך, ואני כבר ראיתי אותך כמה פעמים. יש לך עוד משהו שאתה רוצה להגיד לי? התחיל להגיד לה איזה 20 דברים הבן אדם. היה באלה ממנה. אמרה לו, תודה רבה. סיימה את ההרצאה, הורידה את המשקפיים, החליפה להדשות, החליפה בגדים חדשים, וסיפרה שהתחילו להזמין אותה לפי כמה יותר הרצאות. אמרה, בן אדם עלה על איזה נקודה, שהוא לימד אותי. איזה מין יציאה זאתי. אבל מה שהוא יכל לעשות, מה שהוא יכל לעשות זה בדיוק מה שיכול להעסיק אותה. זה בדיוק מה שיכול להעסיק אותה גם כן. למה הוא עשה לי את זה ברבים? למה הוא לא יכל להגיד לי את זה בצורה אחרת? איזה מין בן אדם הוא? איזה חתיכת בן אדם מגעיל? אני עכשיו אפקה שבועיים על זה שהוא קרא לי מכוערת מול 300 איש. וזה נכון, זה בצדק. זה בצדק, אבל גם יכול להיות שגם אפשר לעשות את זה, גם אפשר להיכנס לאבל ממקומות כאלה. אבל הנקודה היא לא להתרגל לחיות את החיים מתוך העלבון שלהם, אלא לנסות להיות בתנועה של שמאפשרת לחיים להגדיל אותי. זאת אומרת, זה לא אומר שדברים יפסיקו להעליב אותי. זה לא אומר שאני אהיה שם איזה מר מואר מושלם. למה לא? אבל אני מדבר על משהו מאוד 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 בכאן ועכשיו. כמות האנרגיה שאנחנו כן מוצאים על העלבון ועל המרמור ועל הכיפוח היא כמות מאוד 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 גדולה. לתת אמפתיה לבן אדם שהוא... כן, כי הרי אם הוא מול אלף איש, נגיד, עם פוארת, כנראה שמשהו אצלו... יש לו איזה דפקט, אתה אומר. כן,
אם הוא אומר, כן. היא מהמקום הזה יכולה לתת לו הרבה יותר מאשר להקשיב לו בשביל עצמה. אז שאלה טובה, אתה שואל, אני חוזר למיקרופון, ללוויין, לאנשים ששומעים בלייב. יש לייב עוד כמה ימים. עד מחר זה יעלה בלייב. אבל זה בעצם, יש כל מיני צורות להגיב, אבל אני אומר בפועל, הנקודה המדהימה של הסיפור הזה, שהיא בחרה לא להיעלב מהדבר הזה, ולא להיכנס בעצם למהלך שלו. אז בעצם יש פה כמה וכמה עניינים, אבל בעצם הנקודה שאני לקחתי מהסיפור הזה, שהיא מדהימה, זה שיש לנו את היכולת כל הזמן להיכנס לתוך מעגלי אלבון. כל הזמן לתוך מעגלים של צדק, כל הזמן לתוך מעגלים של העבודה של האחר. כל הדברים האלה, אלה מהלחשים מעירות. עירות זה בעצם אומר שאני, עירות, האריזל מדבר על שני צורות גיאומטריות, צורה אחת היא צורה מעגלית, שהיא צורה של תרדמה ושינה, צורה שאני חוזר על עצמי כל הזמן על אותו דבר, וצורה שהיא קו ישר, שהיא פורצת את המעגל, וזה בעצם מרמז על עירות, פלא גדול. בשיר השירים... קו ישר? שאלה טובה. הוא מדבר על קו ישר, אבל אני חושב שמדרגות זה גם כן דבר שהוא גם תופס, גם תופס. יש בזה גם במדרגות יש עוד עניין, נכון. בשיר השירים כתוב, צברך כמגדל השן. עינייך ברכות בחשבון על שער בת רבים. צברך כמגדל השן, זה הכינויים של שלמה המלך, כינויים שאלך תבין אותה מה שנקרא, לסוסתי ברכבי פרו, פלא גדול. יש בזה בעצם בכל אחד מהמקומות האלה, יש בזה סודות גדולים שהוא מרמז על מקומות. אנחנו מכירים את הפסוקים כשבח, אבל יש עוד נקודה שהוא רומז שם. המקום שנקרא מגדל השן, מלשון שינה, זה מקום שהוא גורם לי להתבצר בתוך מציאות שהיא מנותקת. אומר לה סוד גדול, אומר לה תדעי לך שצווארך כרגע הוא כמגדל השן. יש שם משהו נוקשה בצוואר, במעבר בין המוח לבין הרגשות, לבין הגוף. אבל עינייך ברכות על שער בת רבים. העיניים שלך, זאת אומרת כלי החקירה, כלי המחשבה שלנו, יש שם ברכה. כשאני לומד לעשות את החשבון נכון, כשאני לומד בעצם להיות בעבודה פנימית שנקראת חשבון, עינייך ברכות בחשבון, יש שם מציאות שכשאת לומדת להיות בעבודה עמוקה שנקראת חשבון, את תתחילי לשנות את המציאות שלך במציאות סטטית שנקראת מגדל השן, למציאות שנקראת שער בת רבים, פלא גדול. הצוואר שהיה מגדל של שן הופך להיות לשער בת רבים. למה זה נקרא שער בת רבים? כיוון שהמידות שלנו והגוף הוא נקרא בת רבים. יש שם המון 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 דברים רבים, כוחות רבים שמתחבאים בתוך כל אחד ואחת מאיתנו, והצוואר שלנו הוא שער לגלות המון דברים. הקול שלנו שממנו יוצא כל הכוחות שלנו, הוא שער. שער ליציאה ושער לכניסה. השער הזה, אני בעצם פוגש אותו בכל המציאויות האלה, ולי יש את הבחירה האם זה הולך להיות מגדל שן, או האם זה הולך להיות שער. זה תלוי בעיניים. עינייך ברכות בחשבון. העיניים שלי, אני רוצה שהן יהיו מכוונות על השער. למה אני רוצה שהן יהיו מכוונות על השער? כיוון שהשער זה הפתח שלי להשתנות. כשקורה לי משהו שגורם לי, אני מזהה מרמור מבן אדם, זה שער. זה כרגע שער שאני יכול לעבור שם שינוי. אני צריך להסתכל על השער הזה, כיוון שהשער הוא הדרך כניסה שלי לחיים. בזוהר הוא מדבר הרבה על העניין של השער, על הפסוק באשת חיל, נודע בשערים בעלה, אומר בזוהר לכל אחד כפום מן דמשער בליבה, כל אחד כפי מה שמשער בליבו.
ככה הוא מפרש את הפסוק הזה, שער מלשון שיעור. אתה נכנס לבית, יש לך פתח, מה אתה מצפה לראות שם? פלא גדול. איש ואישה מתחתנים, נמצאים בחופה. מה הם השערים שמפגשו שם? פלא גדול. השער הזה, איך שאני משער, זה איך שאני אוכל להיכנס. ולפעמים יש כאב מאוד מאוד גדול, שהאישיות שלי הרבה יותר גדולה מתפיסת החיים שלי. תפיסת החיים שלי היא שער, והאישיות שלי היא לפעמים הרבה יותר גדולה מתפיסת החיים שלי. זאת אומרת, לדוגמה, בן אדם שהוא פרה, הוא פרוע, הוא מחובר לטבע שלו, לאופי שלו, לחיות שלו, אבל תפיסת החיים שלו זה להיות משהו מאוד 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 מיושב בדעתו, מאוד מאוד מה שקוראים סחי קדוש, כן, הוא מאוד שמה. זאת אומרת, יש לו תפיסת חיים והאישיות שלו פשוט לא נכנסת בתפיסת החיים הזאת, אז הוא כל הזמן חי חומרים מאלחשים, מחשבות מאלחשות, רגשות מאלחשות, רק לא לחוות את הכאב של גודל האישיות שלי מול השער של החיים. אני צריך ללמוד להרחיב את השער של החיים. השער שלי הוא יכול להתרחב כשאני נותן לו להתחיל להרגיש. אני מתחיל להרגיש את השער. זאת אומרת, לא את מה שיש מאחורי השער, אלא את השער עצמו. אני מתחיל להבין בעצם את התפיסה שלי, היא לא תואמת לאישיות שלי, כיוון שהאישיות שלי מרגישה המון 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 דברים, היא בעצם מבקשת מהשער להיכנס. פלא גדול. יש סיפור מופת שמסופר מהסיפורים שאתה תמיד ככה קורא אותם, מהבעל שם טוב, שהוא רחב פעם עם הסוס, ואז כשהוא רחב אז השער עלה, ואז הוא נכנס, שער אוטומטי זה היה. וקראו עליו את הפסוק, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק. מאוד התלהבתי מהסיפור הזה, כי הסיפור הזה בעצם מפרש את הפסוק, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק, זה לא בעצם תפתח את השער השין ג' מה שנקרא, אלא שתפתח את השער, זה בעצם משהו, זה מופת, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק. זאת אומרת, הגוי הצדיק הזה הוא חתיכת גוי צדיק, הוא לא יכול להיכנס בשער הזה, כי השער הזה קטן מדי בשבילו. זה לא שהוא נעול, הוא פשוט צר מדי. פלא גדול. יש מערכות זוגיות שאנחנו נכנסים אליהם, והשער שלהם קטן מדי בשביל להכיל את האהבה שלנו. ואם לא נרחיב את השער, האהבה הזאת לא תוכל להתקיים. כי מתישהו אנחנו לא נוכל כבר להלחש את הכאב. כמה שאני מסכים פחות להלחש את הכאב ויותר להרגיש את מה שקורה, אני לא צובר חובות מול השערים שלי. מדד השערים, מה שנקרא. אני לא צובר חובות מול השערים שלי. זה סתם ביטוי שאני מכיר, אני אפילו לא יודע מה הוא אומר. מבטיח לכם. נקודת השער, השער זה אותיות רשע ואותיות עשיר. הסוד של זה, כיוון שהכל תלוי בשער. אם לא יהיה לי מקום, יצאו משם הדברים הכי כואבים שיש ממני. ואם אני אצליח בעצם להרחיב את השער, אז חז"ל אמרו, איזה הוא עשיר? אין עשיר אלא בדעת. דעת היא כנגד הצוואר. צוואריך כמגדל השן. כרגע הצוואר שלך הוא ישן. כמגדל השן מנותק, הוא לא משדר את השדרים שאמורים לקרות. הוא יותר מדי מהר עושה איזה טרנספורמציה שגורמת לי לא להרגיש, כדי לא לחוות את מה שקורה. ברגע שאני ארגיש את מה שקורה, דברים הולכים להשתנות בחיים שלי. ברגע שאני ארשה לעצמי להתרגש מזה שסיטואציה היא לא מתאימה, אז אני אתחיל לעשות, אני אתחיל, בעצם הדברים יקרו לא באופן אפילו קפריזי או פתאומי, אבל דברים ישתנו בחיים שלי. המצב יעבור ממצב של עיגול למצב של יושר, ממצב של שינה למצב של עירות, מצב שאני מתחיל להרגיש את מה שקורה, אורו ישנים מתרדמתכם.
איך מרחיבים את השער? שאלה טובה. קודם כל אני, ברגע שאני מתחיל להרגיש את מה שקורה, קודם כל אני מתחיל להרגיש שהשער הזה הוא קטן בשבילי. אני מסכים להרגיש את המצוקה של הגוף שלי ושל הרגשות שלי, או את השמחה של הגוף שלי והרגשות שלי, או את ההשתוקקות של הגוף שלי והרגשות שלי. ואני מתחיל לראות, רגע, צורת החיים שלי, היא לא מאפשרת לדבר הזה מקום. הרבה פעמים זה מאוד מאוד מביל אותי, כי אני אומר, רגע, אני גם בן אדם שיש לי עוד כל מיני רצונות מוסריים, או הלכתיים, או רוחניים, או דתיים, אלה דברים נפלאים. אבל המקומות האלה הם לא סותרים את האינטראקציה עם הרגשות האלה. ברגע שאני מסכים להרגיש את מה שקורה, ואני מאמין שיש דרך שהדברים יכולים לקרות ביחד, כיוון שהצעדים שאני בחרתי בהם צעדים אמיתיים, זאת אומרת, המוסריות שלי לא מגיעה מתוך איזושהי צדקנות, אלא מתוך באמת מקום אמיתי של מוסריות, וגם הדתיות שלי היא לא מגיעה מתוך איזו צדקנות, אלא מתוך מקום אמיתי, אז אני מאמין שזה יוכל להסתדר ביחד, כי יש מקום בשבילי בעולם. כן, זה ככה. התנועות האלה אלה תנועות שמבקשות שנרחיב את השערים של התפיסה שלנו, נרחיב את הרצון שלנו דווקא באיכות של הקשרים. אני מזהה שכל החברים שנמצאים סביבי כרגע, אלה חברים שיש להם איזו תנועה לא בריאה איתי. תנועה לא בריאה, תנועה מתעללת, תנועה שבנויה על מניפולציה, על אשמה, על כאב, על מלנכוליה, ואני אומר, וואו, זה לא, יש פה שער לא נכון, שער החברים אצלי הוא נורא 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 קטן מול האישיות שלי שרוצה בעצם חברים שמחים, טובים, שופעים, גדולים. אנחנו גילינו את זה כששלחנו את הילד, הבן שלי, הבכור, לבית ספר בזמנו, לפני שהוא סיים מוקדם. קיבל שחרור מוקדם. שלחנו אותו, הגענו מהצפון, אשתי ואני, והוא הגיע, התחיל ללכת לבית ספר, לקח לו זמן להבין בעצם לאיפה הוא התחיל להגיע, באמת לקח לו כמה חודשים, ובהתחלה הוא בעצם לא הבין את היחס של המורים, שזה בעצם יחס לא מחייך, לא צוחק, בלי הומור, בלי חום, כמו ההורים שלו, אנשים מאוד, הרבה ציפיות, הרבה דרישות, עובדים קשה, אבל לא מחייכים. בקיצור, פעם ראשונה עשו לו מבחן, אני רואה הכל איקסים. אני אומר לו, תגיד, מה היה לכם מבחן? אמר לי, לא, זה היה איזה משהו, עבודה אני חושב, לא יודע. אני אומר לו, אני רואה, אבל היא עשתה לך בסוף העבודה הזאת חיוך עם הפוך, עם כזה עצוב כזה. אמר לי, כן, נראה לי שהייתה עם מצב רוח לא טוב היום, מסכנה. פלא גדול. אמרתי לו, נראה לי שאתה צודק. פלא גדול. אתה רואה נשמה שהיא נכנסת לשער שהוא קטן לה, שהוא לא טוב. לא טוב לה. פלא גדול. אבל אם אני ברור לי שהחיים ככה צריכים להיות, ואני אהיה נוקשה איתו באותו רגע, ואני אגיד, אוקיי, עכשיו אתה צריך להתחיל להתרגל לזה שהחיים הם באמת, כל מה שאמרנו לך, עבדנו עליך, בעצם החיים הם קרים, פריזרים, ואנשים חסומים, דורשניים, הולכים לנהל לך את חייך מעכשיו. אוקיי? אז מעכשיו ככה תחיה את החיים. אז אני בעצם מתחיל להרגיל אותו שהוא צריך להקטין את האישיות שלו לשערים קטנים, שזה מה שאנחנו עושים רוב הזמן. זה מאפשר לנו לעבוד בכל מיני עבודות, זה מאפשר לנו להסתגל לכל מיני מסגרות, זה באמת מאפשר את הדבר הזה. זה מאפשר לתפקד, אני לא מזלזל ביכולת לתפקד, זה יכולת מדהימה. אנשים מתפקדים, אני מסתכל עליהם באמת בהערצה גדולה. אבל האם זה מאפשר לי לחיות? זאת השאלה.
ואנחנו לא אומרים כותבנו בספר המתפקדים. מלך מתפקד שכמוך. ומקבלים סמיילי הפוך בסוף ראש השנה. אוי ואבוי, לא, אנחנו כותבנו בספר החיים. פלא גדול. ואנחנו גם אפילו אומרים החיים הטובים. זאת אומרת שאנחנו מאמינים בזה. אני אפילו ראיתי על איזה ספר פסיקת הלכה שכתב שיש כאלה שכתבו, יש כמה גרסאות בתפילות שהיו נוראים, יש גרסאות בסוף תפילה, חיים טובים ולשלום, ויש חיים ולשלום. אז אחד מהספרי הלכה אומר, אל תאמינו להם, זאת לא הגרסה הנכונה. זה חיים טובים ולשלום. פלא גדול, כן. פלא גדול. כן. זה חיים טובים. אז זה... אז זה פלא גדול, זה דבר מאוד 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 רציני, כשאני מסכים להאמין שהחיים יכולים להיות טובים, ואני אומר, אוקיי, עכשיו אני מתחיל להרחיב שערים. להרחיב שערים זה אומר להתחיל לחפש חברים שמתאימים לאישיות שלי. זה נקרא להרחיב שערים. להרחיב שערים זה לחפש מציאויות שבהם הרגשות שלי יכולים להיות בנוכחות, בלי שאני אצטרך להיות בהסתרה כל הזמן. זה לא לעשות מזה אידיאולוגיה, גם אם אני נמצא בזה עכשיו בתקופה של גלותית כזאת, בתחום כזה או בתחום אחר, לא לעשות מזה אידיאולוגיה. פלא גדול. יש לנו תפילה גדולה להסכים להרחיב את השערים האלה, להסכים להרחיב את השערים, להסכים להרגיש את מה שקורה, להסכים להרחיב את השערים בזוגיות שלנו ובחיפוש שלנו אחרי זוגיות. אספר לכם איזה מעשה נפלא שסיפרה לי אשתי היקרה, כמובן. רבי משה לייב מססוב, כבר סיפרנו עליו שבוע שעבר, הוא היה רבי מאוד מאוד מיוחד, יש לו את הניגון הססוברי, שאני מנגן אותו לעתים תכופות, גם כן לא באקורדים הנכונים, כנראה גם לא בלחן הנכון. אבל אני אוהב את מה שיצא. אז הרבי מססובר, הוא היה מאוד מאוד מיוחד, היה לו, הוא היה איש, אדם גבוה, ככה מתארים אותו, ואדם נורא נורא רגיש. צדיק רגיש מאוד. רבי רגיש מאוד, כן. יש ספר שנקרא ילד רגיש מאוד, ויש, בוודאי בלב של העולם יש ספר שכתוב עליו, רבי רגיש מאוד. אז הוא היה רבי רגיש מאוד. בכל מקרה, סיפור עליו שאת התיקון חצות שלו, זה משהו שהוא אומר מכל הלב שלו, מכל עולם הרגש שלו, הוא אומר את תיקון חצות שלו. תיקון חצות, היה אומר אותו בזמן אלול. רבי צבי אלימלך מזידיצ'וב, שכתב את הספר בני יששכר, החליט שהוא רוצה לראות את תיקון חצות של הרבי מססוב. הוא התחבא והתחיל לעקוב אחריו, והוא רואה שבחצות לילה באמת הוא קם, נוטל ידיים, מתעורר. הוא רואה שהוא יוצא אל השלג, אל הקור הגדול, ומתחיל להעמיס חבילות חבילות של עצים. אורז אותם ומתחיל ללכת כברת דרך מאוד מאוד רצינית. הוא עוקב אחריו, הם הולכים את כל ססוב, הם הולכים עד הקצה שלה, וקר. מגיע לתוך איזה בקטה, אחרי כמה וכמה שעות של הליכה, וכל זה בחצות לילה. נכנס לתוך איזה בקטה, יש שם איזה אישה זקנה וילד, ילד חולה. אומר לה, תקשיבי, באתי למכור לך עצים. היא אומרת לו, אין לי כסף לקנות ממך את העצים. לא נורא, אני אביא לך פה את העצים בינתיים, לא צריך כרגע כסף בשבילהם, רק רציתי להביא לך את העצים. אבל כדאי שתחממים פה, כי קר פה. מה אני אעשה עם עצים? אין לי גרזן, אני לא יכולה לכתוב אותם. אני עושה הכל, נשמה. כך אומר לה רבי מססוב. יצא החוצה והתחיל לכתוב את העצים. ורבי צבי
אלי מלך מזידיצ'וב מסתכל עליו, מנסה להקשיב, הוא רואה אותו חוטב עץ עץ ומתחיל לקונן את תיקון חצות. פלא גדול. שומע אותו מקונן את תיקון חצות, חוטב את העצים ובוכה על כאב השכינה. חוטב את העצים ואומר, אתה תקום, תרחם ציון, כי עת לחננה, כי בא מועד. כי רצו עבדיך את אבניה, את עפרה יכוננו. הסתכל רבי למלך מזידיצ'וב ואמר, עכשיו אני מבין את הסוד שלו, איך הוא מקונן על השכינה. הוא פשוט רואה אותה בצורה של בני אדם. אנחנו מחכים בעצם לזמן של ההתעוררות שבוא לנו מתוך הלב, כשאנחנו באיזה תפילה או בתוך איזה לימוד. אבל כשאני מחובר לרגע ואני מבין שהאנשים שסביבי זה השכינה, זה הביטוי למה שקורה, אז אני מסכים להיחשף למה שאני מרגיש, כי גם מה שאני מרגיש זה באמת מה שקורה. יש לנו תפילה גדולה להירפא מכאבי המאלחשים, לאט לאט להוריד עוד ועוד מאלחשים ולפתח אמון בחזרה בחיים, שהם יוכלו לקבל גם ברנש כמוני. כל אחד ואחת מאיתנו יש לו ולה מקום בעולם, אבל אני צריך להאמין בזה. האמון בזה הוא מרחיב לי את השערים של התפיסה שיש לי מקום בעולם, שיש לי מקום בעולם, שהעולם יכול להכיל אותי, לא מתוך מקום של קיפוח, לא מתוך מקום של מרמור, מתוך מקום של נוכחות. יש לנו בקשה גדולה להפוך את השינה לישנה, לנוכחות. לישנו, להיות באמת בנוכחות עמוקה, היעדר חוסר נוכחות שמאפשר לי לגדול.